מוצא. לא ידעתם את התשובה, אז אתם בחרתם בעצם במשימה, ואני הכנתי מראש קרקרים פה של wrong numbers. הבאתי מהבית. שימו לב, המשימה שלכם... מנת קרב נמברס? זה לא ממש מנת קרב, זה מאוד טעים, אני אוכל את זה ביום יום, אני נורא נהנה מזה. המשימה שלכם היא בעצם לאכול כל אחד קרקר אחד שלם במשך דקה. אוקיי. לסיים את הקרקר בדקה, זה נראה פשוט, זה נשמע פשוט, אבל זה קרקר לא פשוט, ויוצאים לדרך מעכשיו. צאו לדרך. בתיאבון. זה זוכה. איזה דם, אתה לא אוכל סוסים. זה לא רע האמת. עברו 20 שניות, כאילו, בעניינים. אומייגאד. אוי, וואי, זה קוסה ממש, 2,000 שקל. עברה חצי דקה. 8, לבלוע. 6, 5, 4, 3, 2, 1. עצרו, תפסיקו ללעוס. תפתחי את הפה. תפתחי את הפה, דנה. אני רוצה לראות את הפה שלך. דנה, אני מת לראות את הפה שלך. תראי לי את הפה. קרקר הזה. יש לי קצת דכלוך בשינה. לא סיים? יואו, אני דומה מהקצה שלך. אמיר סיים את הקרקר. אני סיימתי. תפתחי את הפה. תבלעי. עכשיו תבלעי. אני לא רוצה להזיק לפה חבר הפקה שיפתח לך את הפה בכוח. אמיר, אומנם... אני סיימתי את הקרקר. הנה, היא סיימה. ואחרי 2 דקות דנה גם סיימה את הקרקר. בבקשה. בבקשה, מים. דנה, אני לא יודע איך להגיד לך את זה, אבל אמיר עמד במשימה, את פחות. לכן הפסדתם פה 2,000 שקלים, לא נורא, לא פשוט לאכול קרקר בדקה, נכון? וואו, זה ממש לא פשוט, כאילו, לבלוע אותו, אי אפשר. תיזהרו מהקרקרים האלה. וואו. בואו נמשיך לשאלה הבאה. איך קראה נטלי פורטמן לבנה הבכור? ישראל? א', כמו האות א', מקס לירון או נטליהו? נטליהו זה שם נהדר. אני נורא רוצה לקרוא לבן שלי. אם היא קראה לה נטליהו, אני מחרים אותה, אני לא רואה אותה סרטים שלה. אין לי מושג. אתה יודע ששווה נראה לי להמר? כי אז מקסימום ניתן ויהיה לנו את הטלפון. האות א'. האות א'. אוקיי. האות א'? לא, מה פתאום, היא מדברת עברית. לא, אני אומר לך, זה משהו כזה, זה אסור. א', אתם סגורים על זה? האות א'. בטוח. האות א'. כן. חברים, התשובה הנכונה היא... בהחלט האות א'. כל הכבוד. כל הכבוד, יש לכם 6,000 שקלים, חברים. אני לא יודעת אם אני יותר בעד זה הזוי, מזה שאני חשת את זה, או מזה שהיא ובואו קראה נמשיך על לו. הגל הזה של ההצלחה, ומיד נעבור לשאלה החמישית. מי כתב את שיר אהובת הספן ששרה ריטה? אוקיי. תראו מה קרקרים עושים לאישה. יאיר לפיד, רמי קליינשטיין, יהודה פוליקר או עלי מוהר? יאיר לפיד. אלי מוהר. לא, יאיר לפיד. יאיר לפיד? יאיר לפיד? לפעמים שאתה נורא חושב שאתה יודע, אל תעשה את זה, נו. אתה לא ממש... אתה כאילו יודע וידעת טריוויה ושמעת את זה כזה. באיזה טריוויה. יאיר לפיד. הוא אמר עלי מוהר. לא יודע, הוא היה בשירת הסירנה, יאיר לפיד, מה קשור ספן? פשוט יאיר לפיד. סגור העניין. כן. תשמעי, לפעמים הביטחון העצמי המופרז הזה הוא ממש ממש חשוב, זה באמת יאיר לפיד. כל הכבוד, 8,000 שקלים, חברים. אתם על הגל, מה שנקרא, ואנחנו כבר בשאלה השישית. בואו נמשיך. באיזו מדינה מתרחשת עלילת הספר נערה עם קעקוע דרקון? אוקיי. שוודיה, צרפת, בריטניה או ספרד? וואו, זה לא מה שחשבתי בכלל. וואו. הייתי בטוחה שזה אין כזה כאילו שום סין יפן, או סין. יפן. כן, גם אתה מה זה? חשבת? מאיפה זה בא? נערה עם קעקוע דרקון. אין לי מושג. יש לך טלפון. נשאר לכם 4. טלפון. גלגל הצלה, גלגל 3, הצלה. גלגל הצלה? כן. טלפון. כן. בואו נלך לגלגל הצלה. אני אדפדף לי פה באייפון שלי בין כל נותני השירות שיש לי פה. אתם תגידו לי מתי לעצור. אוקיי. תגיד. אני אגיד סטופ. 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 דומינוס פיצה. דומינוס פיצה, שלום. שלום, מדבר יניב מהשעשועון Wrong Numbers. מה שלומך, עם מי אני מדבר? שלום, מדבר גדי. גדי, תשמע, אנחנו לא רוצים להזמין פיצה כרגע, אבל אני נורא רוצה שתעזור לי באיזה סוגיה פה. אני נמצא פה עם בחורה שקוראים לה דנה ועם אמיר, והם באמצע שעשועון טלוויזיה. גדי, זה באמת. באיזו מדינה מתרחשת עלילת הספר נערה עם קעקוע דרקון? שוודיה, צרפת, בריטניה או ספרד? או... גדי, אם אתה לא יודע, תשאל שם מישהו. תשמע, אני ראיתי את הסרט.
עם הסרט שוודיה זה להציג גם הסרט. אתה סגור על זה? אוקיי. רגע. לא, זהו, רגע, אין לא, לנו אבל זה זמן. לא בטוח. אין לנו זמן, תודה רבה. או שאתם הולכים כן. עם ההחלטה של דומינוס כן. פיצה, או שלא. בסדר, כן, אנחנו סגורים על עובדים זה? איתו. כן. שוודיה. נעריים כקוש דרקון מתרחש בשוודיה. מסתבר. חברים, התשובה היא... מסתבר ששליחים של פיצה הם אנשים שיש להם ידע רב, זה באמת שוודיה, חברים, כל הכבוד, לקחתם עוד 4,000 אני שקלים. מתקשרת אחרי זה להזמין אנחנו ממנו. כבר ב-14,000 שקלים, כל הכבוד, ואנחנו בשאלה השביעית, אחת לפני האחרונה. אני מזכיר לכם, אין לכם גלגלי הצלה ומותר לכם לטעות רק פעמיים. בפעם השלישית אתם עפים. כמה לבבות יש לתמנון? מה? 1, 2, 3 או 4. לבבות? מה זה? לבבות. אוף, 3 או 4. 3 או 4 זה האופציה? לא, אני כאילו, אומרת התשובה- לא, לך. זאת התשובה, 3 או 4? מה? או 1 לא, או 2 או 1, 3 2, או 3 4. או 4. זה 4 תשובות, אוקיי. ולהחליט עכשיו. נו. 1, 2, 3. 2. יופי. בוא ניסגר על זה, עכשיו. 2, בסדר. אני רציתי הולך להגיד איתך. 3, אבל טוב. אני אמרתי 3 קודם. תחליטו. 3. 3? אתם אוקיי. סגורים על זה. 2. סגורים על זה? 2? 2 זהו, סופי, די! 2. מוכר, נמכר, 2, 2 לבבות. חברים, התשובה היא פשוט מאוד לא נכונה. זה 3 לבבות. ואת צדקת מקודם. לא נורא. לא נורא, חברים. אנחנו בשאלה האחרונה. אתם טעיתם פעמיים. אם אתם טועים עכשיו שוב, אתם הולכים הביתה בלי הכסף. אם אתם צודקים, אתם לוקחים עוד 4,000 שקלים, ואתם תהיו כבר ב-18,000 שקלים. בואו ניגש לשאלה האחרונה. אני מזכיר לכם, אין לכם גלגלי הצלה. זה הכל או כלום עכשיו. שימו לב. באיזה קוקטייל יש וודקה? מנהטן, גרייהאונד, מייטאי או רסטינאיל? אוקיי, ורסטינל אין. אין, לא. רסטינל רסטינל אין. זה וויסקי ומשהו. כן. אוקיי, אתה יודע מה זה מייטאי- גרייהאונד? אז אני יודעת, מייטאי? במייטאי נראה לי שאין. זה טרופי כזה, נראה לי לא וודקה. נגיד מה את האין? אני נוטה קצת למנהטן, גרייהאונד. אני נותן לה ואין לי גרייהאונד. מושג מה זה גרייהאונד. בואו נגיע להחלטה. טוב. אני מזכיר לכם, אם אתם טועים, אתם הולכים בלי הכסף. אני אם זוכרת אתם את זה. צודקים, אתם לוקחים לא, 18,000 אני שקלים. חושב בואו נגיע שזה להחלטה עכשיו, גרייהאונד. גרייהאונד. בטוח, את הולכת איתו, את סומכת עליו, למרות שלא סמכת עליו עד לפני שהגענו למשרד. נו. סומכת עליו. נו, סגור, צ'אנס, גרייהאונד, סופי. גרייהאונד, אני אומר לך. חברים, התשובה הנכונה היא... גרייהאונד זו תשובה נכונה. כל הכבוד. כל הכבוד, 18,000 שקלים שלכם, חברים, כל הכבוד. אמרתי לך. מסתיים. עכשיו, מי ייקח את ה-18,000 שקלים האלה הביתה? שאלות טריוויה ללא הפסקה. מי שעונה נכון מחזיק את חבילת השטרות. אם הוא טועה או לא עונה בתוך 10 שניות, החבילה עוברת למתמודד השני. מי שמחזיק את החבילה בתום 3 דקות, לוקח את הכסף הביתה. אבל, אם טעיתם 3 פעמים ברצף, הלך הכסף. איך קוראים בעברית לג'מוס? תיאור. תאו, זה נכון, הכסף שלך, שים לב, תהיה מרוכז. איך קוראים לילד שמטייל על קירות בספרו של דוד גרוסמן? איתמר. איתמר זה נכון. איתמר נהדר. באיזה תאריך חוגגים את יום העצמאות של ארצות הברית? 4th of July. יולי. חביבי, אתה... איך קוראים לתסמונת שבה חוטפים מזדהים עם חוטפיהם? הוא יודע את זה. חופים מזדהים כן. יש... הוא יודע את זה. 5, 4, אוי, 3, אתקינסון, 2, פרקינסון, 1. שטוקהולם. נכון, תסמונת שטוקהולם זה נכון. מאיזו מדינה מגיעים חברי להקת רדיוהד? אנגליה. זה נכון. מאיזו מדינה הומצא המשחק טאקי? טאקי? טאקי, תחשבו טוב, טאקי. מאיזה מדינה קינה טאקי? יפן כזה אולי. אוסטרליה? 5, 4, יפן. 3, תחשוב יותר גדול. סין, 2, סין. 1, סין. הקצב עובר אלייך. בבקשה, ישראל. לאיזה ראפר נשואה הזמרת ביונסה? ג'יי-די? ג'יי? ג'יי-זי? ג'יי-זי זה נכון. נשאר לכם 2 איזה דקות. גרוע. 2 דקות. ג'יי-זי. איזו קבוצה עבר לברון ג'יימס אחרי ששיחק בקליבלנד? שיקגו בולס, ניקס. נו. אימא שלהם, יש זה לך מה שאני 5, יודעת. 4, 3, LA, 2, Jets, 1. Shreks. הקצב Nuggets? עובר אליך? Nuggets? לא, זה מיאמי היט. בואו נמשיך. איזה פרי עשוי הסילן? דבש. תמרים. כל הכבוד. מה שמה של הסיעה שבה חבר כעת אהוד ברק? נו. ימין, מערך, כאילו מה... מערך כבר אין עבודה, מזמן. עבודה, 5, עבודה. 4, 3, 2, עבודה, 1. מרכז. הכסף חוזר אלייך. העצמאות. זאת הסיעה. מי החליף את אהוד ברק בתפקיד הרמטכ"ל?
אומייגאד. חברים, זה שאלות. נזרוק אותם. 5, 4, 3, גבי אשכנזי, 2, פוגי. 1. הכסף עובר אליך, זה אמנון ליפקין שחק. אם אתם טועים עכשיו, עוד פעם, הכסף הולך. מי גילמה את אווה פרון בסרט איבידה? כל הכבוד, ויש לכם עוד דקה. על איזה מחזה שייקספיר מבוסס המחזמר סיפור הפרברים? רומאו ויוליה. מצוין, רומאו ויוליה. מי מבניו של דוד מרד בו וניסה לקחת את המלוכה? מי מבניו של דוד מרד בו וניסה לקחת את המלוכה? 5, 4, 3, 2, איתמר, 1. חינום. הכסף אלייך, אבשלום. איזה מזל הוא הראשון בגלגל המזלות האסטרולוגי? איזה מזל הוא הראשון בגלגל המזלות האסטרולוגי? אני לא יודעת מתי הוא מתחיל. 5, בתולה? 4, גם אני לא יודע. דגים. 3, 2, בתולה, אמרתי בתולה. 1. יהיה? אליך הכסף, תלה. שימו לב, אם אתם טועים עכשיו, הלך הכסף, יש לנו 10 שניות. באיזו עיר נמצא גשר אריאלטו? יש לכם 10 שניות. איטליה, משהו, פריאנצה, 9, 8, לא יודע, רומא, 7, ונציה. 6, ונציה זה נכון, כל הכבוד, לקחתם עוד 4,000 שקלים. אמיר, לקחת את הכסף, 18,000 שקלים שלך, עשה איתם מה שאתה רוצה. תודה. דנה, צר לי, אבל את לא יוצאת בידיים ריקות. את מקבלת סמארטפון של אייפון, גם אתה, גם כסף וגם זה. קח את הכסף, תעשה איתו מה שאתה רוצה, תבלה, תפנק אותה, תזמין אותה. זה היה מאוד אצילי שהזמינו אותנו למשרד. תחבקו, תבלו, תצא, תפנק אותה במשהו, ואתם שם בבית, שימו לב איזה מספרים יש לכם בטלפון, וניפגש שבוע הבא ב-Wrong Numbers. ביי. זה היה יום מצוין, באמת, כאילו, 18,000 שקל, ואייפון, וראיתי את דנה, שלא ראיתי אותה די הרבה זמן, תכלס אחלה היום, ודנה, אני מבטיח לפנק אותך מזה, ואני מקווה שאני אראה אותך עכשיו יותר, ולא כמו קודם. לא, אני מבסוטה על האייפון, אני אשים לב איזה מספרים אני שמה בו, אבל כן. Another innovative format by Tanin Productions.